כאן באילת שרזור הגמר של השנה שעברה, זה היה אילת מול ירושלים, המשחק הראשון היה כאן. ערב טוב גור. אהלן, ערב טוב. אוקיי, שבוע טוב. בשמחות. הכדור חוזר שם בידיים של קיין, איזה תרדמת בהגנה של ירושלים. מי יצליח לייצר נקודות עבור ירושלים? אולי עכשיו אלפרין, חופשי, לשלוש. גם ראשונה של ירושלים סוף סוף הלכת כפיתו. גם אם לא יצא משהו שהכדור, אבל הכדור נכנס איכשהו לפישר. כדור הולך לגפני, ענת כדור טובה, הנה ברטי מור עם השלשה הזאת, והשמיעה של ירושלים, וירושלים צריכה את הגרדים שלה, דימור אלפרין. הנה אלפרין, דנקן, מניע טוב, ברטי מור לזריקה הזאת. וברטי מור עם השלשה הזאת, שלשה שנייה שלו במשחק. הנה דנקן, דונטה סמית. מניע מצוין, עכשיו אלפרין לשלוש. הנה היתרון הראשון של ירושלים במשחק. טוב, נו, 4.45, בוא נראה מה תעשה ירושלים. איזה יופי. איזה יופי של מעלה. אילת פשוט לא שומרת. זה לא רק שהיא לא שומרת, גם ההתקפה שלה מאוד מאוד איטית. צריך לדעת את זה וצריך להתחיל את הפעולה מוקדם, אבל הוא מאבד את זה. אז הנה ירושלים, הנה גפני. וברטי מור, שגם חטף את הכדור הזה, מסיים עם הנקודה. דונטה סמית ליותם. וואלה. הוא טוב במשחק הזה ליותם. אין הגנות, אין הגנות, בשני הצדדים. חופר, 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 חופר. וליר עולה, לוקח את הכדור החוזר. אלתרים, אל אליהו. הנה המהלכים היפים האלה שהשניים האלה עושים. כשזה מצליח, זה כדורסל נהדר. 13 שניות עכשיו על שעון ההתקפה. קיין רוצה שם את אמינו, אל קדיר, וזה סל בעבירה, מהלך טוב של אליו. טוב מאוד, מלא פרגון. רוס עזר לשחק אחרי הפציעה שלו. שומר על הכדור, הנה הולך פנימה, איזה מין זריקה, ועושה את הנקודות. זה כבר פעם שלישית או רביעית במשחק הזה, שהוא נתקע עם בעיה של שניות על השעון. הנה אלפרין. הולך פנימה אלפרין, אלו של רולד, לשלוש. עכשיו אתה מבין למה אמרתי שעדיף שהכדור יהיה בידיים של אלפרין. אלפרין הרבה דקות היום, וגם משחק טוב. כדור של רולד, לשלוש. ארבע בלבד לניסים. הוא עכשיו אצל גפני, דנקן לשלוש. חמש דקות 17 לסיום המשחק הזה. והוא אמינו, איזה מהלך גדול של אמינו. בוא נראה, מי לוקח את הזריקה? הנה אפיק ניסים לשלוש. וואלה, איזה שלושה. עכשיו אתה מבין למה רצינו אותו בסוף המשחק? אבל חכה, יש עוד 11 שניות, ויש עוד לאילת עבירה אחת לתת. כדור הולך לווייט, הנה הזריקה של ווייט, מצוינת, שתי נקודות, טרח על הקו, שתיים לאילת. השאלה היא מסתמכת יותר מדי על דונטה סמית, רק על דונטה סמית. אתה אומר על ווייט בערך? למה אלפרין ישב על הספסל בכל הדקות האלה? שחקן שהיה בלי שום ספק הטוב של ירושלים. מה תגידו על ווייט? אמרנו בערכה, זאת הערכה שרשומה עליו, ווייט. סמית כדור של אילת, דקה 33, 5 הפרש. נראה ווייט מהמרחקים שהוא כל כך אוהב. לא יהיו אותו על ווייט. זהו, זה יסיים את המשחק הזה, 92-83, ניצחון גדול, אולי הגדול ביותר השנה של קטש, על האלופה כאן באילת, על דני פרנקו, 92-83, אילת, אולי כמו בשנה שאמרה, לקראת סיום העונה נראית הרבה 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 יותר טוב.